יום שישי לפרשס ויקל, ערב שבס קוידש ויקל שקולים. אומרים, יש כאלה אומרים את היוצרס. ביוצרס אומרים, אויר פונכו עולנו עוד אוי נסו ושקל עשו. מה זה ושקל עשו? וחצי שקל עשו, אומר פסחותוי מבן, זה דבר נפלא. הרי ידוע שיש מצווה ויש אידור מצווה. כל יהודי רוצה להיעדר במצווה. במצווה סמכתיס השקל, איך אתה יכול להיעדר? הרי אסור, אושר לא ירבה ועדה לא ימית. התשובה היא שכתוב במשנה בשקולים, שאם שני אנשים מביאים ביחד שקל שלם, לא כל אחד מביא חצי, אלא ביחד שקל שלם, אז צריך להוסיף קולבון. אז היו יהודים אמרו, בוא נביא יותר, איך נביא יותר? נביא ביחד שקל, ואז נצטרך להביא קולבון, וזה יוסיף, זה יוסיף, זה יהיה יותר. אז כתוב ככה, הגמרא אומרת, שכתוב, איסו השם פונו וילכו, הריבונו של עולם נושא פנים לישראל. ואז המלוכים אמרו לקדוש ברוך הוא, איך אתה נושא פנים לישראל? הרי כתוב, אלוהים אשר לא יישא פנים, ולא ייקח שכר. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, הרי אני אמרתי בתורה, ואוכל טוב עשה אותו. והם מחמירים על עצמם, את כזית ואת קבצה, איך לא יישא פנים להם? זאת אומרת שאם מאדרים במצוות ומוסיפים, הקדוש ברוך הוא נושא אלינו פנים. אוי פונחו עלינו, עוד לא ינסו, מבקשים הקדוש ברוך הוא, תישא פנים אלינו. למה? כי הרי משקל עשו, אנחנו מביאים שקל, בשביל להרבות עוד כסף, עוד כל בוין לקדוש ברוך הוא. אז מילא ודאי שהקדוש ברוך הוא יישא פנים עלינו, ויביא אלינו את משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן.